אני צביקה ברקרסקי, אני פרופסור למדעי המחשב במכון ויצמן למדע. אני נשוי ליקירה, ואנחנו גרים בתל אביב. המחקר שלי מתמקד בתיאוריה של קריפטוגרפיה. קריפטוגרפיה זה שם כולל לחקר של מערכות שבהן אנחנו לא בהכרח סומכים על חלק מהשחקנים. והיינו רוצים להיות מסוגלים לבצע פעולות למרות חוסר האמון הזה. הדוגמה אולי הכי מפורסמת היא זו של הצפנה, או כתב סתרים. אנחנו חיים בעידן שבו המון מידע נאסף ונשמר. חלק מהמידע הזה הוא מידע רגיש. למשל, כשמדברים על מידע רפואי, בתי חולים, מידע ממשלתי, כאשר המידע מאוחסן בשרת של צד שלישי, עולות שאלות של פרטיות. הצפנה רגילה מאפשרת לנו לעשות את זה בצורה כזאת, שאף אחד לא יכול לקרוא את המידע המוצפן. זו תכונה טובה, אבל היא לפעמים גם בעייתית. מכיוון שכאשר אנחנו מאחסנים בענן, אנחנו רוצים לפעמים שענן גם יבצע פעולות עבורנו. יחפש במידע שלנו, יערוך את המידע עבורנו. לכן היינו רוצים מערכת הצפנה שמצד אחד לא מאפשרת לענן לקרוא את המידע, אבל כן מאפשרת לו לבצע עליו פעולות. זה נקרא הצפנה הומומורפית, שם קצת מפחיד. מה שאנחנו ראינו זה איך אפשר לייצג הצפנה כזאת בצורה של וקטור, שזה פשוט שם מתמטי לרצף של מספרים. אנחנו ראינו איך אפשר לקחת את הוקטורים האלה ולבצע עליהם את פעולות החשבון, כך שמתחת להצפנה אנחנו יכולים לבצע כל פעולה חשבונית שאנחנו רוצים. אבל אנחנו יכולים לראות באופק עננים מסוג חדש לגמרי. עננים שהם לא מחשב רגיל, אלא מה שנקרא מחשב קוונטי. מחשב קוונטי הוא סוג של מכונת חישוב שמתבססת על עקרונות פיזיקליים אחרים מאשר המחשבים הרגילים שלנו. אנחנו מצפים שאם נוכל לבנות מחשבים קוונטיים, יהיו להם יכולות חדשות וחשובות מאוד. אנחנו הראינו איך להשתמש בכלים קריפטוגרפיים כדי לוודא שהמחשב הקוונטי באמת מבצע את הפעולות שאנחנו ביקשנו ממנו לעשות. הזכייה בפרס בלווטניק למדענים צעירים היא כבוד מאוד גדול. אני מסתכל על הרשימה של זוכי העבר, ובאמת מדובר בחוד החנית של המדענים בארץ. להיכלל בקבוצה הזאת זה לא רק כבוד, אלא גם דרבון להמשיך ולעשות מחקר בדרך הכי טובה שאני יכול. קשה לי להגיד מה יהיה בעתיד. כל מה שאני יודע זה שאני מתכוון להמשיך ללכת אחרי הסקרנות שלי ולראות לאן היא תוביל אותי. עד עכשיו זה הלך לא רע.